לא פעם שומעים בעלי תשובה שאלה מאוד מציקה וכואבת. דווקא מרגע שאני מתחיל להתחזק יותר ויותר, החיים נהיים עליי יותר, קשים. פתאום דברים לא קשורים לדת. פתאום ניסיון לפרנסה, לא עלינו איזה תאונה, איזה משהו רפואי, לא קשור לדת בכלל. למה זה קורה? כמה דווקא שאני מתחזק יותר? אז קודם כל צריך לדעת שהרבה פעמים זה דמיון, זה לא באמת דברים נכונים. אבל הכלל בידינו, חובה שיהיה רב, שאתה תדע לדעת ולהבדיל מה דמיון, מה לא דמיון, מה קשור אליך מבחינת עבודת השם ומה לא. אבל יש דברים בגו גם כן. נתאר לעצמנו חייל קרבי שבאמצע מלחמה עושה קדימה פני אחור הצד ובוגד בצבא שלו ומתחיל לראות, לוקח עם 16 ומתחיל לראות על החיילים שלו. נורא ואיום, איזה בוגד אתה. ודאי שכולם יכוונו עליו, יחסלו אותו באותו רגע, ודאי. תדע לך, בעל תשובה יקר, אתה האויב הכי גדול של השטן והיצר הרע, אתה פגדת בו. בהתחלה נתת לו אוכל מה שהוא רצה. יום בא, הרקמת ואתה לקחת עם 16 ואתה יורה עליו, אתה נותן לו תפילות, ברכות, תורה, אתה מפריע לו, אתה מציק לו. הוא הכי שונא אותך בעולם, אתך אתה בעל תשובה. כל כוחות התאומה מתרכזים בך, ולכן יש יותר ניסיונות, יותר קשיים. זה יכול לקרות. אנחנו לא באים להתייאש, אבל אם זה קורה, תדע לך, דווקא בגלל הכוח החזק שבך, ומי שמצליח לעלות ולהתגבר על זה, כוחו רע ועצום. לא סתם חז"ל אמרו, מקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, כי הניסיון שלהם בחלק הזה מאוד קשה. הרי אתה כותב, שמי השונא הכי גדול של היצר הרע? הוא אומר, קודם כל יש לנו גויים שגם אותם הוא מנסה להכשיל. רק את היהודי הוא מנסה להכשיל. אחר כך, אחד שהוא שומר תורה ומצוות הוא מנסה להכשיל. אחר כך את הלומדי תורה הוא מנסה להכשיל. וביותר את התלמידי חכמים, היצר הרע מנסה להכשיל. אבל אומר רב אהרון ראטה, יש אחד יותר מתלמידי חכמים שהיצר הרע מכוון עליו כל הזמן את החיצים. מי זה? בעל תשובה. אתה השונא הכי גדול שלו. ולכן תדע לך, בעל תשובה יקר, שהניסיון הזה הוא לא לחינם, ותתגבר ותתעלה, ואז אתה ברגע אחד תתעלה מעלה מעלה. זה קשה, אבל זה עוצר מתחת לגשר. כדאי לנצל את זה.